Embrace your pussy. אין ספור פעמים אני מקבלת מנשים מידע שגוי בנוגע לאיבר המין שלהן. לרוב זו אינפורמציה גורמת להן לתחושות אי נוחות וחוסר ביטחון במיטה. תחושות שליליות לגבי ריח הווגינה, הצורה שלה, או אפילו הדרכים בהן אישה יכולה להגיע לאורגזמה. היום האזור לכל הנשים החשות כך להפריך מיתוסים שליליים ולקבל מידע מהימן לגבי הווגינה. מוכנות? המיתוס הראשון הוא מומלץ לנקות את הנרתיק בעזרת שטיפות ושלל מוצרים. ישנם אין ספור מוצרי היגיינה מיוחדים המיועדים לניקוי הנרתיק. רק הידיעה שהם קיימים מחזקת את האמונה כי הווגינה של האישה לא נקייה. למעשה, זה מוביל נשים רבות לחשוב כי צריך לנקות את איבר המין שלהן עם מוצרים מבוסמים או מגבונים, כי האזור לא נקי או לא מריח טוב. רק מה שרובנו לא יודעות הוא שהווגינה הינו איבר שלא נועד לקרצוף, וכיוון שאיבר זה מנקה את עצמו. למעשה, כל שימוש במוצרים המכילים כימיקלים עלול להזיק לאזור הנרתיק, לפגוע באיזון הטבעי שלו, ואפילו לגרום לאי נוחות. אז מהי הדרך הנכונה לניקוי הפוט? שילוב של מים וסבון עדין או סבון מסוג על סבון. בסופו של יום, באמת, מקלחת רגילה וניקוי חיצוני עם מים בלבד מספיקים על מנת לשמור על ההיגיינה. מיתוס נוסף, הריח הטבעי של הפוט הוא רע. לנרתיק יש ריח. זה לא אומר שזהו ריח רע. זהו הריח הטבעי שלו. עם זאת, הריח, או יותר נכון חוזק הריח, אכן יכול להשתנות. בדרך כלל זה קורה בזמן המחזור החודשי של האישה, ולעיתים גם לאחר פעילות ספורטיבית וקיום יחסי מין. אבל זה טבעי, ברגע שתחשבו שיש לפוט ריח רע, חוש הריח שלכם יפעל כל פעם כאשר תהיו עירומות או במגע עם מישהו. וכתוצאה מכך תהיה לכם קונוטציה שלילית לגבי איבר המין שלכם, וחבל. מעבר לכך, בגלל האמונה כי ריח הנרתיק הוא לא טוב, נשים רבות בוחרות להימנע ממגע באיבר המין שלהן בזמן אקט מיני, ובעיקר להימנע ממין אוראלי. זהו מיתוס הפוגע לא רק בדימוי הגוף של האישה, אלא גם בהנאה המינית. להתרגל לריח הטבעי שלנו זה באמת לא קשה. זה רק דורש תפיסה נכונה שזהו הריח הטבעי של הנרתיק שלנו. מיתוס נוסף הוא מיתוס המראה הסימטרי. תנו לי להסביר. לא מעט נשים באמת התלוננו בפניי בקליניקה כי איבר המין שלהן לא סימטרי, כלומר הוא לא יפה. נשים אלו ועוד רבות אחרות לא רגילות לראות את איבר המין שלהן, ואינן מודעות לעובדה כי לכל אחת יש את הצבע והצורה הייחודית לה. מכדי לעזור לנרמל את הנראות של הווגינה, אני מציגה ספר צילומי וגינה, ספרו של ניק ראוס. הנקרא פדל. לכל מי שחשה שהאיבר מין שלה לא יפה, אני מאוד ממליצה. התמונות עוזרות להבין את מבנה הפוט וצורתו, כי סימטריות היא לא חלק מאיבר המין הנשי. ישנם היום המון פרויקטים אומנותיים שעוזרים בהעברת מסר זה, וגם ניתן לראות זאת אונליין. חפשו את קיר הווג'יינה, בו מוצגות 400 וגינות מגבס של נשים אמיתיות. מיתוס נוסף שאני רוצה להתייחס אליו, זה המיתוס שאומר הנרתיק מתרחב עם קיום יחסי מין. זהו אחד המיתוסים המובילים לתחושת בושה בקרב נשים. אך האמת היא כי אין קשר בין האמירה הזאת למבנה הפיזיולוגי של הנרתיק. הנרתיק לא מתרחב על פי כמות הפעמים בהן אישה מקיימת יחסי מין. רקמת השריר בנרתיק היא אלסטית, מה שמאפשר לנרתיק להתרחב מעט בעת חדירה, אך גם לחזור למצבו הטבעי לאחר קיום יחסי המין. נשים, איבר המין שלנו באמת הוא יפה בדיוק כמו שהוא. וכמו כל איבר אחר בגוף, גם הוא אסימטרי. אז הניחו לתפיסות השליליות ולימדו לאהוב את עצמכם כפי שאתם. בהצלחה.